de sapo. מי שלא מכיר זאת ספיר. ספיר גילתה איתי בכל קונגרס בעצם של זוג אפשרי. היא גילתה איתי ביחד את זוג. ויום שלי. נכון, שכחתי שאני בדיסטנט. אז באמת, לא פחות מכל הצוות פה, סאפו עזרה לנו ועדיין עוזרת בכל מה שאפשר בשביל להביא את הזוג לארץ. אז תעשו לה מלא כיף, תשגעו אותה, תכנסו לה להודה. הנה הוא הגיע! תעשו לה שמח! מוכנה? Thank you.